בעיתון, בערוץ. לאחרונה שאלו אותי הרבה עוקבים אם הפסקתי לעלות סרטונים או כל מיני דברים כאלה. אז אני אענה לכם כאן וחד משמעית, לא הפסקתי לעלות סרטונים. הייתה לי איזושהי תקופה עמוסה, עברנו אותה, עכשיו אני חוזר לעלות סרטונים. אני אמשיך לעלות סרטונים לעוד הרבה זמן קדימה, ככל הנראה. היום אנחנו נתמקד במה אני, מה אני מחזיק בקופסה, או מה אני מחזיק אצלי בארסנל, בשביל שאני אוכל לתפוס את דג על הברק. אנחנו נתחיל מהבסיס ממש, מהמקל, החוט, השוק לידר, סיכה, ומשם אני אתקדם לכל שאר הדברים שכולנו אוהבים, שזה הדמויים וכל הממתקים למיניהם. אני אתחיל כמובן מההתחלה, קודם כל עם מקל. אני לא עכשיו אציג איזה מקל יש לי, וזה רובכם, אולי כולכם אפילו מכירים ויודעים אותו. הוא גם מוצג בכל הסרטונים שלי, ויש סרטון שממש התמקדתי בו. המקל שלי הוא כרגע הוא בלקסטאר אקסטרה טיונד, הוא זורק מ-1.5 עד 18 גרם. האקשן שלו הוא פאסט, ככה שעם אקשן פאסט יותר קל להפיק כלבים. והמקל שלי הוא בקטגוריית לייט, הוא רגיש מאוד במשקלים הנמוכים שלו, אני מפעיל איתו 2 גרם ו-3 גרם ו-5 גרם בלי שום בעיה. יש לי פה דמוי של 2.5 גרם של טיקט, פלופר, ואיתו אני תופס הרבה דגים. חוט בד, אני עובד עם החוט הזה, חוט של YGK, 8 גידים, חוט מאוד מומלץ, מאוד חזק. הטסט שלו הוא טסט כאילו, הוא ממש טסט גבוה יחסית לחוט שהוא 0.6, הוא 15 ליברות, שזה טסט מאוד גבוה לחוט שהוא למקל לייט. בדרך כלל הטסטים קצת יותר נמוכים, או שנותנים טסט גבוה והוא לא באמת הטסט המתאים, כנראה עשו לו איזשהו מבחן חרטה אני קורא לזה, אז הוא מגיע גם ב-300 מטר. ככה שמי שיש לו שפולה עמוקה ורוצה למלא את כולה יכול לעבוד עם 300 או עם 200 מטר. כמובן שאפשר תמיד גם לרדת במידה או לעלות קצת במידה שמחפשים את הלברק, אבל אני עובד עם החוט הזה, כל אחד יכול לעבוד עם איזה חוט שמתחשק לו או שחושב שהוא מתאים בשבילו. גם לא כל המקלות מתאימים לחוט מסוים, אז עם זה מה שאני עובד. אחרי שדיברנו על החוט, אנחנו נעבור לשוק לידר. הטסט שלו הוא 9.5 ליברות, שוק לידר של סיגואר. שוק לידר שהוא גם יחסית גמיש למקרה שאתה נועל דג גדול. הוא לא ממש קשה. הוא 100% פלורוקרבון כמובן. הוא בלתי נראה במים. ועם זה אני עובד. נותן לי תוצאות טובות. דרך אגב, עם הטסט הזה ועם החוטים האלה, אני גם מוציא טוניות, גומברים, טרחונים גדולים. בוא נגיד ש 80% מהדגים שאני מוציא בים יהיו עם הטסט הזה, חוט 0.6 ושוק לידר של 9.5 ליברות. כמובן, במקרים מסוימים, או כשאני הולך לחפש דגים קצת שהם יותר גדולים, או נותנים פייט יותר חזק, נגיד אם אני לחפש דוגמה, עכשיו אני יודע שיש באיזשהו חוף בייבי אנטסים, אז לפחות השוק לידר אני אעלה במידה. אבל כרגע זה לא השיחה, אנחנו כרגע מדברים על הברק, וזה השוק לידר שאני עובד איתו. עכשיו, במעבר חד, נעבור לדמויים שלפחות אצלי, לנבחרת שלי שתמיד תהיה איתי בקופסה כשאני הולך לחפש לברק. נתחיל בדמוי הראשון, שברוב רובם של הסרטונים שאני מוצג עם לברקים, אתם תראו אותו, נותן אצלי עבודה טובה כבר שנים, דמוי שאני לא מפספס אף פעם לתת לו צ'אנס באיזושהי הזדמנות, זה הרסיסטן קרונאץ של טאקלאוס. דמוי 67 מילימטר, שוקל 6.5 גרם. הגוף שלו שקוף, הראש שלו צהוב. אצלי יש אותו כמעט בכל הצבעים, אני עובד איתו כמעט בכל הצבעים. נותן עבודה בכל הצבעים, אין איזשהו צבע ספציפי. אני אוהב לעבוד עם הראש הצהוב בגלל שנוח לי לראות אותו כשהוא שוחה במים.
הרבה צבעים יש לדמוי הזה. אין צורך להתמקד בצבע אחד ספציפי. אם מישהו אוהב צבעים אחרים, או חושב שצבעים אחרים יכולים לעבוד, הוא כמובן יכול ללכת לכיוון שלהם. הדמוי הזה כמובן הוא כלב, הוא צף, למי שלא הבין. אתם יכולים להסתכל בסרטונים הקודמים שלי, ברוב רובם אתם תראו אותי מפעיל אותו, או לפחות נותן איתו כמה צ'אנסים, אתם תראו איתו הרבה תפיסות. דמוי מומלט ולפי דעתי חובה בקופסה. הדמוי השני, דמוי שהוא שוקל 5.4 גרם, 58 מילימטר, בס די שוגה פן. נראה בצורה כזאת, קרסים קטנות, לכאורה נראה דמוי קטנצ'יק שתופס דגים קטנים, אבל הדמוי הזה תפס אצלי הרבה דגים וגדולים, וכמעט כל סוג של דג תוקף אותו. השוגה פן הקטן מגיע בעוד צבעים, לא רק בצבע הזה כמובן, יש את הצבע הזה שהגוף כהה והגב שלו בהיר, יש את הצבע השקוף עם הנקודות הלבנות, יש את הצבע השקוף ירוק. רוב רובם של הצבעים עובדים בדיוק כמו הצבע הזה, זה פשוט משהו מיוחד בו שהוא כולו גלו, זוהר בחושך, גם כשים עובד אתה מאיר אותו והוא נראה כאילו כמו דמוי שאמור להיות לים עובד, שהים מחור קצת, הוא יותר בולט, הוא משוך תשומת לב. הדמוי הבא שאנחנו נדבר עליו זה הניורו של ג'קסון. דמוי שבאמת באמת הוא חובה בקופסה, כי הוא דמוי ורסטילי. אפשר לעבוד איתו בלילה לברקודות, אפשר לעבוד איתו באור ראשון לגומברים, אפשר לעבוד איתו ללברקים. אני תופס איתו גם טרחונים, הוא מגיע בהמון מידות, בהמון צבעים. אני מאוד אוהב את הצבע הלבן הזה, הגלו, הוא כולו זוהב. שוב, אני אמרתי לכם, גם בים עובד, להעיר על הדמוי ולזרוק אותו, זה לפי דעתי זה נותן איזשהו ערך מוסף. האורך שלו כרגע, מה שאני מציג, הוא 125 מילימטר, הוא שוקל 14 גרם. יש אותו גם בצבע כזה שהוא צבע קליר שקוף. יש לו הולוגרמות בתוך הגוף שלו, ככה שבאור שמש האור נכנס פנימה וזה ממש מנצנץ. יש אותו במידות קטנות יותר, גם במידה של אולטרלייט, גם במידה של 7 גרם, שמגיע עם קרסים בודדות. הדמוי הזה אצלי הוא חובה שיהיה אצלי בקופסה, אני ממש אוהב אותו. אני מחזיק אותו לפחות 2 או 3 יחידות ממנו בקופסה, כשאני יוצא לדוג לברקים או שאני יוצא גם בכללי לדוג. הדמוי הבא הוא פלופר ברוס 55 של טיקט. ברוב הדמויים של טיקט יש להם מראה בתוך הגוף של הדמוי. המראה הזאת מה שהיא עושה בעצם שכשהדמוי מזגזג אז היא נותנת את הפלאשים שלה. לגבי הצורת עבודה שלה, זה פשוט צורה שאתם מפעילים אותו כמו כלב, אתם זורקים אותו למים. ברגע שהוא נוגע במים אתם כבר מתחילים להפעיל אותו עם טוויצ'ים ממש ממש מהירים. הוא מזגזג ממש ממש מהיר בתוך המים. הוא מגיע בהרבה הרבה הרבה צבעים טובים. אני ממש אוהב את הצבע הזה, הלבן עם הראש הצהוב. הצבע הזה תפס לי כבר כמה לברקים יפים. וכמובן יש איתו במידה קטנה יותר. של ה-2.5 גרם, שהוא שקוף עם ראש צהוב, וזה מטורף הדבר הקטנצ'יק הזה. 38 מילימטר, 2.5 גרם, וכמעט כל דג תוקף אותו. לא בטוח שצריכו להוציא את הדג, אבל כמעט כל דג תוקף אותו עם קרסים ממש קטנות, אז ככה שדגים גדולים יפרקו אותו, אבל דגים בוא נגיד של עד קילו, אפילו קילו וחצי, יכולים לצאת על הדמוי הזה בכיף. הדמוי הבא ואחד האהובים עליי באופן כללי בים, דמוי שלפי דעתי שוחה מטורף, כאילו עושה עבודה ממש טובה עם כל הדגים, אין דג כמעט לא תוקף אותו, זה ה-SPM בכל המידות, 75, 90 והמידה הקטנה 55.
בכל המידות, עושה פשוט עבודה מצוינת, גם בכל הצבעים. אני עם כל הצבעים עובד, כמעט בכל צבע הוא תפס לי כבר דגים. זה המידה 75, זאת המידה 90. במידה 90, לפני תקופה קצרה דווקא, תפסתי איתו את הרחון, יותר משתי קילו. הקרסים נשארו איך שהם, לא פתח אותם ולא שום דבר. אז ככה שאפשר גם להסתמך על הקרסים של המידה 90. לגבי המידות הקטנות יותר, הייתי ממליץ להחליף. הדמוי הבא בתור, זהו דמוי שמאוד מאוד קשה להשיג, דמוי נחשק. השוגפן ה-95S, השוקע. בצבע המנומר הוא ממש ממש אפקטיבי לברקים. אני עובד איתו גם במידות הקטנות יותר. עם הדמוי הזה יש לי סרטון של איך להפעיל אותו. אני באותו סרטון עבדתי עם טרחונים, אבל כנ"ל גם לגבי הלברקים, אפשר לעבוד איתו באותה שיטה. דמוי שוחה ממש יפה, לפי דעתי לא קיים דמוי ששוחה ברמה הזאת של השוגפן 95. המנומר במידות הקטנות גם נותן עבודה טובה, זה פשוט לזרוק, לאסוף חוט ולגלגל עם טוויצ'ים שגורמים לדמוי לרדת למטה, כי אם אתם מרימים טיפת המקל, הוא שוחה למעלה. כל הכוונה הוא שישחה למטה, וממש שהוא קרוב אליכם, אתם יכולים להפעיל אותו כמו כלב. אם יש איזשהו דג שמתעניין בו, אתם כבר תראו את הגב שלו מאחרי הדמוי שוחה, ואם הוא מעוניין הוא יתקוף. הדמוי הבא, זהו דמוי שקשה מאוד להשגה, אין לי מושג למה, אבל גם לא מייבאים אותו לארץ בכלל, והוא דמוי עם מגנט סיסטם ממש מטורף. יחסית למשקל שלו הוא עף למרחקים. זה הרייס שוט 60 של שימאנו, זה הסטיק. אני עובד איתו רוב הפעמים בצבע המנומר. יש לו עוד המון צבעים, פשוט כמו שאמרתי לכם, קשה להשיג אותו, אז אין לי פה יותר מדי להציג לכם. גם הצבע הזה עובד ממש טוב. הדמוי הזה עם הלברקים עשה להם יותר נכון בית ספר, אבל לי הוא עשה בלגן בראש, כי אני כל הזמן במרדף להשיג אותו, ואין להשיג אותו, אז ככה שאני מאוד פחד לאבד אותו. עם הדמוי הזה אני יכול לעבוד בכמה שיטות. השיטה העיקרית שאני עובד איתה זה בעיקר להפעיל אותו ממש כמו כלב על המים, לתת לו לשקוע ושוב פעם לגרום לו לעלות למעלה ולשחק כמו כלב. כל הזמן הזה בעצירות שהוא שוקע טיפה, אז שם מגיעה לי התקיפה. והרבה פעמים עליו רק מחפש לרדוף אחרי דג ולחפש את המרדף המהיר, פחות כלב ששוחה לאט, משהו ששוחה מהר. אז בשבילי זה הפתרון, ואיתו גם אני יכול להגיע למרחקים קצת יותר ארוכים של לזרוק אחרי השבירה של הגל. אז זה דמוי שמאוד חשוב שאם אתם מצליחים כן להשיג אותו, לכו על זה, מומלץ מאוד. הדמוי הבא שנציג זה הפייקי דוג. ה-70 מילימטר, הוא שוקל 8.2 גרם אם אני לא טועה. אל תפסו אותי במילה, כן, 70 מילימטר, 8.2 גרם. שוחה ממש יפה, דמוי שיודע לזגזג. אני גם בים שהוא חצי עובד איתו, שוחה ממש טוב, אף מצוין. במידה הזאת אני משתדל לעבוד איתו. במידות הקטנות יותר, פה ושם, קצת פחות. יש לי דמויים שהם קצת עולים עליו, לפי דעתי, במידות הקטנות יותר. אבל אם כבר כלב באזור הזה, ובים קצת עובד, יש לו הרבה צבעים שיכולים להטריף לברקים. הצבע המנומר הוא בעיקר הצבע שעובד אצלי הכי חזק, מנומר שקוף. הוא כמובן נעל גם גומברים ועוד דגים אחרים, אבל אנחנו כרגע נתמקד בלברקים. יש לו עיניים בצבע מין חום זהב כזה. לפי דעתי זה, קודם כל במים הם ממש מחזירות פלאשים, ואני חושב שזה נותן גם איזשהו ערך מוסף לדמוי. השוחה יפה, יש לו גולה קטנה בפנים שכשהוא מזגזג, אם אתם שומעים את זה, אז הוא גם מזיז את הגולה שלו, וזה גם איזשהו עוד איזה ערך מוסף, גם איזשהו רעשן קטן שמושך את הדג קצת ממרחק, לבוא ולהתעניין ולראות מה קורה באזור. עוד דמוי שהוא קצת פחות מוכר לכולנו, הסינטיק המיני טורנדו 70F פופר
ממש ממש טוב, קטנצ'יק, לא גדול מדי, לא מסורבל, 70 מילימטר, שוקל 8 גרם, לפי דעתי אחד הפופרים הטובים שיש ללברק, אני מלא תקיפות מקבל עליו, במיוחד על הצבע הזה, עם הפס האדום השקוף באמצע, כשעולה השמש אז חודר לו מין אור פנימה, לפי דעתי זה גם משהו שנותן פה ערך מוסף, הצדדים שלו הם כמו קסקסים, הוא נראה ממש כמו דג במים, העבודה איתו עם שפיץ למעלה, הרבה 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 טוויצ'ים קטנים, הדמוי נותן הרבה שפריצים קטנים, עושה קצת הסוואה באזור שלו, הדג עולה ותוקף אותו, גם אריאן תקף אותו, גומבר ועוד דגים אחרים. יש אותו בהרבה הרבה צבעים, לפי דעתי ממש עושה עבודה טובה. הדמוי הבא שדבר עליו, דמוי שאני אישית מאוד אוהב, מסתדר איתו בהפעלה. למי שמכיר, בטח יודע כמה הדמוי הזה חשוב שיהיה בקופסה. ריסק בייט של ג'קסון. אני מניח שהרבה מכירים. 70 מילימטר, שוקל 7 גרם. הצבע המנומר עם הראש צהוב זה בדיוק השילוב שאני אוהב לעבוד איתו. הדמוי גם, זה הצבע הזה ספציפית, הוא שקוף. האמת שרוב הדמויים של ג'קסון הריסק בייט, יש להם אזור שהוא שקוף בגוף, וגם כשעולה השמש אז זה נותן גם את הערך שלו. יש אותו בעוד צבעים, גם הרבה צבעים שהם עם מין מנומר כזה, נותן הרבה אפקט טוב ללברק. באופן כללי, וצבעים שאני מציג לכם שאני עובד איתם, לפי דעתי הם עובדים יותר טוב ללברק מאשר צבעים אחרים שהם מלאים וסגורים יותר. השאר גם יעבדו, אבל כל צבע כמובן לים המתאים שלו. ואחרון אחרון חביב, דמוי נוסף של חברת סינטיק, סילקי סליידר 85. אחד הכלבים ששוחה הכי הכי טוב בים עובד. ים עובד עם גלים, הכלב יושב על הגל ולא נזרק ימינה ולא נזרק שמאלה, נשאר במקום ו... מה שחסר זה רק להפעיל אותו, הוא עושה הרבה רעש במים. אני בים עובד, מקבל עליו הרבה הרבה תקיפות, כמעט של כל דג שבסביבה, בעיקר לברקים. מגיע בהמון המון צבעים, משקל מצוין לסט לייט, משהו שממש ממש חובה בקופסה של דייג לברקים. אצלי הוא מקבל הרבה צ'אנסים, כמעט בכל יציאה. וזהו חברים. אלו הדמויים שאני בעיקר עובד איתן לברק. יש לי עוד המון המון דמויים אחרים שאני יכול להמשיך איתכם את הסרטון מעכשיו ועד שבוע הבא וזה לא ייגמר. אבל מה שהצגתי כרגע זה הדמויים שאני בעיקר עובד איתם. כשאני מגיע לים הם הראשונים שמקבלים את הצ'אנסים. זה לא בדיוק הראשונים כי זה הרבה, אבל הם בעיקר הדמויים שאני עובד איתם. כל אחד לים המתאים לו. וזהו, זה הכל. תודה לכולם, תודה למי שצפה. אשמח אם תירשמו לערוץ, בקרוב יעלה סרטון חדש, סרטון שהוא יתמקד בעיקר בלברק. אנחנו כרגע ממש לפני הפתיחה של מה שאמרנו במרכאות, העונה שלהם, הם מתחילים כבר לתקוף, אני כבר רואה אותם בחופים. אז תהיו מעודכנים ותודה לכולם. ואם אהבתם, אשמח שתחצו על כפתור הלייק, יש לכם שאלות. מוזמנים להגיב, לשאול מה שבא לכם. תודה לכם.